הצוות נלחם כ-16 שעות והתמקד בחילוץ תושבים משעות הערב ועד הבוקר. שלמחרת עברו 3 חברי הצוות בין בתי הקיבוץ, מקוונים בבני משפחה ומכריעים שדיווחו עליהם על מיקומי האזרחים. הם נכנסו לבתי המשפחות שהיו נטועות בממ"דים, חילצו בכל פעם משפחה אחת ושבו לחילוץ נוסף, וכך חילצו כ100 מתושבי הקיבוץ. ב10:15 בבוקר ביום ראשון נתקלו במחבל לבוש שחור שהתחבא בפינת אחד הבתים ופתח על אחד בצרור יריות. לאחר ההגעה של כוח צה"ל שנתן חיפוי, אלחנן פונה לאגד, שם המתינו לפינוייו במסוף לבית חולים, אולם נמצאו לקבוע את מותו במקום. אלחנן בכלל לא היה חייב ללכת, אך בכל זאת בחר ללכת ולעזור לעם ישראל איפה שצריך. הוא, אחיו ואחינו, הצליח להציל מעל 100 אנשים. יהי זיכרונו ברוך. פולנו, שם יקום דמו, היה בן 23, יצא למסיבה בנובה עם חברת מוצא שהכיר בדרום אמריקה. בתחילת האירוע הם ניסו לנוסע על נפשם, בתוך כדי רוני עזר לחבריו, אך לצערנו הוא נרצח יחד עם מספר חברים. המשפחה והחברים מספרים כי רוני היה אדם אהוב ביותר, מצחיק, מוקף בחברים, אוהב את החיים, חבר אמיתי שתמיד נותן מעצמו, והמשפחה שלו בשבילו הייתה האורך שלו, החיוך היפה שלו חורק כל בן אדם שהכיר אותו. יהי זכרו ברוך. היה נרצח בפיגוע בצומת אריאל בשנת תשע"ט. היה אבא ל12 ילדים וראש ישיבת עוז ואמונה בתל אביב. הרב לימד מאות צעירים והכשיר דור חדש של רבנים. העביר שיעורים גבוהים לאוכלוסייה והיה אוזן קשבת לכל יהודי ועזר בכל צורך. היה עיניו בעל מידות טובות ובעל חסד. תמיד שם לב למי שמסביבו ודאג לכולם. ביום ראשון בבוקר, י' באדר ב' תשע"ט, הגיע מחבל פלסטיני לצומת אריאל ודקר למוות את חייל צה"ל סמל ראשון גל פריידין ששמר במקום. המחבל לקח את נשקו של החייל, עלה על הכיכר שבמרכז הצומת ופתח באש לעבר מכוניות נוסעות. הרב אחיעד, שכבר עבר ברחובו את הצומת בדרכו לישיבה בתל אביב, שמע את קולות הירי, שב אל המקום ופתח בירי מאקדחו אל המחבל, וכך הציל חיי אנשים רבים שהיו בצומת, אך הוא בעצמו נהרג. יהי זכרו ברוך. ירפא ליבי אל מי אני מתגעגע כמו